ההוויה שלה זה ישראלים, זה זרים. המאמן של האוזר, המנהל המקצועי של האוזר, עד כמה יש מחויבות פה לכל העסק הזה להילחם עם השיניים ולהשאיר איזשהו סיכוי לקבוצה הזאת. נראה מה יהיה בעונה הבאה. בוקר, הוא עדיין בעונה הזאת כמובן, העונה שלא הסתיימה. בוקר לשלוש, עוד אחת! כמה חשוב שבוקר יעלה את אחוזי הקליעה שלו מהשלוש. עוד פעם נוספת, ג'רמי סנגלין. מחזיק את הכדור הרבה זמן, ובסוף יש לשם בוקר. מזכיר, לאתי הקבוצה במקום האחרון, לא במקרה. כל דבר בדיוק שיקרה פה לא יפתיע. בוקר לשלוש, לא יש לו את זה! בוקר היום, איך הוא משלוש? אצל בוקר, לעוד שלוש, גם זה נכנס! תשמע, זה מתחיל כבר להיות מעניין. את האזורית הפתוחה הזאת של הפולה. לאן זה הולך? בוקר, יואו! הוא בטירוף היום, הוא בטירוף היום.